היי, תודה שהצטרפתם אליי. אז כמובטח, אני רוצה לדבר על האירוע של ספורה ו-50 גוונים של אפור שהשתתפתי בו אתמול. אם זה מעניין אתכם לראות מה קיבלתי, מה היה שם והתרשמויות שלי בכלליות מהדבר הזה, אז תמשיכו לצפות. אז מה זה היה בעצם? זה היה אירוע שהקרנת טרום בכורה לסרט 50 גוונים של אפור, שאני לא רוצה לדבר עליו יותר מדי. למי שבשנתיים האחרונות לא חיה על הפלנטה, מדובר בעצם בסיפור אהבה בין אנסטסיה סטיל, בחורה בתולית ותמימה, לבין בחור חתיך והורס שקוראים לו קריסטיאן גריי. יש להם מערכת יחסים די מורכבת. אני לא רוצה להרחיב על זה יותר מדי, כי בטח כולם יודעים מה זה. ומי שלא, אני לא כל כך ממליצה לה לראות את הסרט. בתור מישהי שבכלליות קוראת המון ספרים וגם רואה די הרבה סרטים, לא הספר ולא הסרט הם יצירות מופת בעיניי. אבל אני לגמרי מבינה את מי שכן אוהבת את זה ומצפה לזה, וזה בידור, כאילו, זה אחלה. אז בעצם אני קיבלתי הזמנה לאירוע הזה כי אני חברה בביוטי אינסיידר, שזה כמו חבר מועדון של ספורה, יש לזה כמה סטטוסים. אני, obviously, חברה בסטטוס הכי גבוה, שזה VAB רוז', וקיבלתי את האימייל הזה לפני איזה חודש, Unlock Her Beauty היה כתוב, אני אוסיף את התמונה של זה בבלוג עצמו. ועוד כל מיני תמונות מהאירוע, אז בהחלט מוזמנות לצפות גם שם. והיה כתוב Makeup Forever, Sephora, 50 Shades of Grey, Event, בגרנד רבקה הוטל, בניו יורק סיטי, ואני כמובן כזה ייי, וכמובן רציתי ונרשמתי לזה. ואז קיבלתי אימייל קצת מבאס של לאור כמות הפניות הענקית, את נכנסת לאיזשהו waiting list, ואם זה רלוונטי נודיע לך. ופה כבר ממש התייאשתי ואמרתי לעצמי, וואי, כאילו מה הסיכוי שיתפנה לי מקום, הרי כל בחורה מן הסתם רוצה ללכת לראות את הסרט הזה ולהשתתף באירוע, ונורא נורא שמחתי כשמשהו כמו שבוע אחרי זה כן קיבלתי הזמנה, וגם היה אמור להיות גיפט בג עם גיפט קארד לספורה, כאילו, היי, I want to be there. אז באמת הייתי שם. זה היה קצת רחוק מהבית שלי ובקושי היה לי זמן להתארגן, רצתי לשם בשיא ההיסטריה. האירוע היה במלון מקסים, ממש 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 יפה, קוראים לו גרנד רבקה הוטל, מלון שיקי, אינטימי, מעוצב, לא היו הרבה אנשים בכלל. אני חושבת שהאולם עצמו הכיל אולי 100 בנות, זה אומר שהיו 50 חברות מועדון ועוד 50 אורחות, אז אני באמת הרגשתי ממש ממש שמחה שיצא לי להצטרף לזה. זהו, כשהגענו היה ככה כל מיני כיבודים מסתובבים ואלכוהול בבר, בירות, שמפניות, ממתקים, פופקורן, שוקולדים, שוב, יהיו תמונות. היה ממש ממש נחמד. היה סטודיו שגם אותו צילמתי עם אומני איפור מבית מייקאפ פוראבר, שעשו טאצ'אפים, מן הסתם כולם הגיעו נורא מאופרות, אז לעשות שם ממש עבודות איפור לא היה צורך, אני לפחות הגעתי די מוכנה, עשו לי ממש בקטנה. עשו טאצ'אפים בהשראה של הסרט. בעיקרון מייקאפ פוראבר הציגו שני לוקים עיקריים די מתבקש, זאת אומרת לוק אחד מאוד תמים ועוד לוק יותר מפתה עם מאושנים, שפתונים אדומים וכו' וכו'. והיה ממש נחמד, הייתה לי מאפרת מקסימה שקראו לה איבון. כל המאפרים היו מאופרים עם כמו מסכות כאלה, שאני חושבת שהם ציירו את זה עם איילנר על העיניים, משהו תחרה מאוד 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 יפה, מאוד מקצועיים, מאוד מאוד נחמדים. הם הקדישו, אני חושבת, 10 דקות רבע שעה לכל בחורה, שזה היה אחלה. בכניסה לסרט חילקו גודי בג, שאני מיד אציג את התכולה שלה. וזהו, הסרט היה בלי הפסקה, הוא היה נראה לי די ארוך איזה שעתיים. סך הכל היה באמת ערב מקסים, מושקע, השתתפתי גם באירועים בארץ, השקות ועוד דברים, שגם בארץ נורא כיף ללכת לדברים האלה, אבל אין ספק שפה זה רמה אחרת. אני השתתפתי בעוד אירוע של ספורה ואני אדבר עליו אחרי שאני אציג את התכולה של מה שקיבלתי, כי מן סתם זה בטח הכי מעניין. וזהו, אז בואו נתחיל. אז המתנה שהתקבלה הגיעה בעיקרון עם איזושהי קופסת קרטון שאני לא אציג אותה כי זה לא כל כך מעניין. בתוך הקופסה היה את התיק הזה המתוק מקסים, עשוי מקטיפה, לא יודעת אם רואים. יש לו פה איזושהי שרשרת, שיש על השרשרת יש כיתוב של מייקאפ פוראבר ויש פה גם מפתח. ואפשר ללכת איתה ככה, זה מעין, יכול לשמש כאיזשהו תיק יציאה, אני חושבת שזה מאוד מאוד חמוד ואני בהחלט רואה את עצמי הולכת עם הדבר הזה, שזה למה לא בעצם. אז מה היה לנו בפנים, שזאת התכולה, חלק היותר מעניין. אני אתחיל ממה שבעיניי היה מאוד מרגש, שזה, תודה!
גיפט קארד לספורה, איזה חמוד. הסכום הוא לא מאוד מאוד גבוה, $10, אבל היי, כל מתנה היא כיפית ויש לי מה לקנות גם בזה, אז אני ממש ממש שמחה על זה, מאוד מאוד נחמד. מעבר לזה הייתה מראת, לא אגיד מראת כיס, אבל אולי מראה לתיק, מראה לענק בגודל ממש מכובד, גם עם הלוגו של ספורה. אני אראה לכם מבפנים, זאת מראה טובה, אוקיי? מראה ממש מכובדת. האמת שאני ממש צריכה דבר כזה, אז מאוד מאוד שמחתי. הייתה בפנים שרשרת ממש חמודה בצבע כסף, גם כמו עם התיק יש פה מפתח, טיליון עם מפתח, ודיסקית כזאת שכתוב עליה Makeup Forever, שוב יהיו קלוזאפים בבלוג. השרשרת היא באורך די ארוך, זאת אומרת, אם אני שמה אותה, אז היא נראית בערך ככה. טיפונת קיצ'י, אבל חמוד, זאת אומרת, לפעמים אם בא איזה אקססורי קליל כזה כסוף, האמת אני מעדיפה ללכת יותר עם מתכות יותר עשירות, זה בטח, זה made in China כזה, אבל זה עדיין ממש ממש חמוד. ומבחינת המוצרים עצמם, בתוך קופסת קרטון כזאת, שגם אגב ראיתי אותה בחנויות, היו שני מוצרים מאוד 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 שווים. קיבלתי קודם כל מברשת מקסימה, אני מתה על מברשות, אז זו מתנה ממש שווה בשבילי. זו מברשת פנים, הנה אני מקווה שמצליחים לראות אותה כמו שצריך. מברשת די קטנה, אלכסונית, השיער הוא שיער סינתטי, שזה מצוין מבחינתי כי אני מאוד אוהבת להשתמש במוצרי קרם ובשבילם בהחלט עדיף מברשות סינתטיות. היא ממש ממש מצוינת לקונטור כי היא כזאת קטנה ויכולה להיכנס ממש במקום, להיילייט, לסומק, האמת שהרבה זמן חיפשתי מברשת אלכסונית קטנה משיער סינתטי, אז זו מתנה ממש ממש לעניין מבחינתי. ופלטה מהממת של שלושה מוצרי פנים, אני תכף אפתח אותה. יש פה בעצם שני סמקים, אחד כתום כזה, סומק בגוון כתום בוהק, סומק ורוד ועוד איילייטר בגוון פנינה. הם גדולים, זאת אומרת מבחינת הכמות זה גודל מלא. השתמשתי היום באיילייטר סתם לנסות אותו, אני בלי מייקאפ, גם בלי קונסילר, כמו שבטח אפשר להבחין שאני נראית קצת חשוכה. אני לא יודעת אם רואים פה איזושהי הברקה מאוד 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 עדינה. אני אעשה לכם גם סוואץ', ככה זה נראה על האצבע. זה מאוד מאוד עדין, מאוד מעודן כזה, מרומז, מהמם, באמת יפה. הפורמולה שלה היא ממש טובה, מאוד מאוד התלהבתי מהפורמולה. זה הוורוד. סומק ורוד מאוד מאוד יפה, הוא מעט שימרי, יותר סטן משימר. הכתום עוד לא ניסיתי אותו כי זה, אני לא כל כך מתה על דברים כתומים, אבל אני מניחה שאני אמצא גם לזה שימוש. אז עכשיו מה שאני אעשה, אני בעצם אוסיף פה כמה סרטונים קטנטנים שהצלחתי לצלם במהלך האירוע, ועוד כמה תמונות, ואת השאר אתם מוזמנות לקרוא בבלוג שלי. אז אני מקווה שנהנתם. הסרטון הזה טיפה מתארך, אז על האירוע השני שהייתי בו נראה לי שאני כבר אכתוב בבלוג עצמו. אל תשכחו להירשם לערוץ שלי. ואני מאוד אשמח ללייקים ותגובות לסרטון, אם אהבתם, אם אתם רוצים לראות עוד דברים בסגנון. זהו בינתיים. מושקעת מאוד. אז בעצם אנחנו רואים פה את הסטודיו שהקימו ממייקאפ פוראבר, ועושים לנו טאצ'אפים, לא שאנחנו צריכות כי אנחנו מושלמות. אלה תגידי היי. לא יכולה להתלונן שאתם סוף אלכוהול בידיים. נכון. ונחזור אחר כך עם התוצאות. רואים פה קצת את האומני איפור, עושים מייקאוברס, לי כבר עשו. ממש ממש כיף, ממש יפה במושקע. תכף נראה אותי גם אחרי המייקאובר, הנה אלה מהממת, עושה סלפי. אז יש לנו פה בעצם את העמדת חטיפים, עם פה הנה פופקורן, ממתקים, כל מיני דברים ממש כיפים, מה שווה. ורפיל, כי אין מספיק, כנראה.